חיילי צה"ל לשוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית ראיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קייף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקייף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה, מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים ועל זהותם ועל זכויותיהם? כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותה נעלה מדי שבוע, נרצה להאיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. אורפוד, תסרב, הפרק הרביעי. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והיא הידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. השעה מתארכת ורלב, שזה לא הבן השלישי שמסרב לשרת בצבא, אינו יודע לאן להוליך את המתח והחרדה לגורל בנו. עד מתי תחכה פה? اقرا الظلم وعارض الاحتلال اقرا التعصب وتقييد الحريات اقرا من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء اول تواخرت يعني رايح على السجن واكيد مش ثمن بسيط بس انا برايي بيستحق هذا الثمن انه ادفعه كل الزمان ايو كاله شيء يتناقضوا אבל המציאותי שונה והיא אחרת ואיך אומרים מובדות לא מתווכחים נכון להיום ובכלל, אני עד לפני שנתיים מפקד הגדנה של המגזר הדרוזי, אחראי על נושא הגיוס לצה"ל בקרב הצעירים הדרוזים, והעובדות נכון להיום גם עם אחרות. אחוז הגיוס של הנוער הדרוזי הוא אחוז הגבוה במדינה, אנחנו מדברים על 82. זה לא נכון. כנס של הביטחון הלאומי הישראלי בהרצליה בשנת 2012 אמרו שקרוב ל-50.6 מהצעירים הדרוזים המגיעים לגיל גיוס חובה, הם משתמטים מהצבא. גם לגבי הנתונים העובדתיים הפשוטים, כמו אחוז המתגייסים בקרב הצעירים הדרוזים, המספרים שנזרקים לכלל האוויר נעים מקצה אל קצה. כל אחד והמספר המשרת את טיעוניו. אורפוד היא תנועה חדשה של צעירים משכילים דרוזים. אורפוד תנועה שהיא באמת פמיניסטית. יש לה 2 מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם להעלות את המודעות שהדרוזים הם חלק מהערבים פה. אנחנו מנסים ליצור את הזהות שלנו מחדש כערבים, פלסטינים. והמטרה השנייה זה בעצם לתמוך בכל בחור דרוזי שמחליט לא להתגייס לצבא. יש לנו רשת של ליווי שמורכבת מעורכי דין, מפסיכולוגים, מאנשים שמשכילים. שהם בעצם נותנים תמיכה גם נפשית וגם משפטית, מסבירים לבחור קודם כל את ההשלכות של הסירוב, כיצד לסרב מבחינה חוקית. באורפוד מתנגדים גם לשירות לאומי. יש
שירות לאומי זה שירות צבאי. לכן אנחנו מתנגדים לזה. אם המדינה רוצה שאנחנו נתנדב, יש לנו את הארגונים שלנו שהם נותנים לפלסטינים שגרים בתוך ישראל להתנדב. אנחנו בטח שאנחנו כן בעד להתנדב, אבל שירות לאומי בשבילנו זה לא התנדבות. אם אתה רוצה לחנך חברה בשביל לתרום, אתה לא צריך לפתות אותה בכסף. לאחר שעה ארוכה של ציפייה, יוצא אורווה את שערי לשכת הגיוס. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. הם מנסים פשוט מאוד לא לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. לכפות עלינו שאנחנו לא ערבים. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו? השבוע שורת חוקי יסוד עלו על שולחן הכנסת בדיוני נעילה של מושב החורף. במסגרתם, התיקון להעלאת אחוז החסימה שצפוי לעבור ובעיקר לפגוע בסיכוי קיומן של המפלגות הערביות בבחירות הבאות. כיצד נערכים בסיעות הערביות ליום שאחרי החוק? בכתבה הבאה. חנין זועבי, אינה נוכחת. דוב חנין, אינו נוכח. בועז טופורובסקי, בעד. אברהים צרצור, אינו נוכח. חוק המשילות הכולל את העלאת אחוז החסימה שעבר בכנסת על אף החרמת האופוזיציה, תומן בחובו גם הזדמנות ודוחף את הח"כים הערביים להתאחד, ולחולל בכך מהפך היסטורי במאזן האלקטורלי בבית המחוקקים. האם הם ינצלו את ההזדמנות ומתקיימים מגעים קואליציונים להרכבת רשימה ערבית אחת? סוגיית ההתאחדות היא סוגיה אסטרטגית, ואני חושבת היא גם לטובת הציבור, אבל לא כתוצאה מחוק משילות ומחוק העלאת אחוז החסימה שכופה עלינו את האיחוד. זה המתוק שיוצא מהעז, ולכן ננצל את זה עד הסוף. זה יכריח את המפלגות הערביות ללכת בכיוון של איחוד, ולאחר הבחירות לכנסת כל אחד יפעל לפי קריאות עיניו. בתוך הכנסת אתה מדבר על הזכויות של הערבים, נגד הפקעת אדמות, על זכויות הדיור, על העוני. אין בינינו הבדלים. אנחנו מצביעים על אותם חוקים, ואפילו אם תשאל עכשיו את חברי הכנסת היהודים, הם לא יצליחו להבדיל בין חברי הכנסת, זה למי שייך וזה לאיזה מפלגה. אם האופוזיציה הצליחה להתאחד בחרם שהכריזה על הדיונים סביב חוקי היסוד, אז מה אם כן, היא אבן הנגף שמונעת את איחוד הרשימות בקרב הסיעות הערביות. אני דרשתי מכל המפלגות לפני הבחירות, בואו נעמיד את האוכלוסייה שלנו במבחן. האם הם כנים בכך שאם אנחנו נתאחד הם יקפיצו את אחוז ההצבעה? אם לאו, לצערי הרב, חברי הכנסת הערביים, במיוחד למשל חדש, מצא לנכון לא לרתם לעשייה הזאת, ועל כן כנראה שהעם שלנו בתוך ישראל העניש אותנו. אנחנו בעד אחדות, אנחנו בעד שיתופי פעולה, אבל שיתופי פעולה לא יכולים להיות על בסיס לאומי. ייתכן שיהיו סוציאליסטים שלא ירצו להצביע עבור אסלאמיסטים, ויכולים להיות גם אסלאמיסטים שלא אוהבים להצביע עבור סוציאליסטים. לפי הסקרים האחרונים, יש עתיד היא לא במצב שבה הייתה ערב הבחירות. אתם לא חוששים שאולי זה יהיה חרב מסתובבת כלפיכם? אנחנו באמת חושבים שמיעוט במפלגות קטנות וסחטניות יעלה את המשילות ויאפשר יותר למשול במדינת ישראל ולא להתעסק בכל מיני פוליטיקות קטנות. האמירה הזאת לערבים, או שתתאחדו או שלא תהיו מיוצגים, זו אמירה מתנשאת, זו אמירה שאנטישמים התייחסו בה בעבר כלפי יהודים. הרי מה זה משנה אם אתה ממרץ או אתה משס? הרי כולנו יהודים, אז למה ששס ומרץ לא ילכו ביחד? חדש כל הזמן דגלה ברעיון הזה של פלורליזם ושונות, ואי אפשר שאנחנו גם לא חברה ערבית שהיא מכסה אחת שיש לנו אותם דעות. לדעתי אין לנו את הלוקסוס הזה. כל הזה עניין של כיסוי תחת, ניסיון לשמור על המנגנון הפנימי של מפלגה או על הכוחות הפנימיים פנימיים, או על המעמד של זה, או על מעמד של זה, והחברה הערבית משלמת את המחיר. אנחנו מעדיפים רשימה אחת שתייצג את דעת הציבור הרחב, זה מה שרוצה הציבור הערבי. מה באמת חושבים ברחוב הערבי
על אפשרות של רשימה ערבית מאוחדת. הרחוב הערבי מזמן מוכן ומחכה למיצוי מלוא הכוח האלקטורלי והפוליטי של החברה הערבית. הבחירות האחרונות, אחוז ההצבעה נמוך, זה מצביע כאילו שיש שיאוש מסוים. אנשים אפילו זונחים את הרעיון הזה שהכנסת יכול לקדם אותנו במשהו. הליכוד הזה, לא הליכוד שלהם, הליכוד שלנו, של המפלגות הערביות, יעזור בשני דברים רגישים ומאוד חשובים מבחינתנו. זה יביא לנהירת המונים ויעלה את אחוז ההצבעה מ-56% אולי ל-70%, וזה יביא בהכרח לתוספת ממשית בתוך הכנסת. יש דעת קהל שאומרת בפירוש ש-86% מהחברה הערבית, מהאזרחים, מהפלסטינים, אזרחי ישראל, הם בעד רשימה אחת. אין לי ספק שזה יעלה את אחוז ההצבעה. הציבור הערבי הוא ציבור מגוון, ואני לא יודע אם רשימה ערבית אחת תעודד הצבעה של הציבור הערבי, אני בכלל לא בטוח בזה. שינוי דיסקט דרוש לא רק כדי להוציא לפועל איחוד, אלא במידה ולכשתקום רשימה ערבית מאוחדת גדולה, עם הגודל יבוא התאבון לשלטון. אולי אפילו שותפות קואליציונית של יש עתיד עם הזועביז תבוא בחשבון. אם הקואליציה תאמץ את החזון של מדינת כל אזרחיה ותיפטר ממדינה יהודית ומכל האובססיון הגזעני של יהוד הגליל ותגיד מצטערת על הנכבה, אנחנו נהיה חלק מהקואליציה הזאת. עוד חזון למועד. אנחנו נתמוך בממשלה הזאת בצורה אינטנסיבית, כשהממשלה הזאת תאמץ לה מדיניות חברתית כלכלית שתביא לסגירת הפערים בין הרוב היהודי למיעוט הערבי, ודבר שני, תדהור בריצת עמוק או עמוק לכיוון עשיית שלום עם העם הפלסטיני. אין פה את העניין של תאוות שלטון וכוח ויכנסו לקואליציה, זה לא מדאיג אותנו. אנחנו רוצים מקסום של הכוח של החברה הערבית על מנת שיהיו גוש חוסם בהחלטות גורליות שנוגעות אלינו, ויש המון כאלה עם ריבוי כל ההצעות הגזעניות. לנו ברור שיש כאן חקיקה שפוגעת בדמוקרטיה וביכולת של קבוצות שונות לייצוג בכנסת. מנגד, יש שאומרים כי יש כאן הזדמנות למנף את המהלך כך שאם תורכב רשימה ערבית מאוחדת שתשמור על עצמאות הסיעות המרכיבות אותה, בדיוק כפי שקרה בימין, יעלו סיכוייו של הציבור הערבי להשפיע על סדר היום. זה בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את אורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם, ובמקרה הזה, ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי לסבתא שלי איפה בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول اكيد اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لا يتم يش بخال صرخ لاجيد اتزي אבל هي מכפילה ומשלשת אולי את הנזק הסביבתי. לא נלקחו בכלל שיקולים סביבתיים. כנ"ל מי שהזכירה כאן מקודם את המסדרונות האקולוגיים, טובת החיות שיוכלו לעבור, וגם כמובן ההשפעה של זה גם על הצמחים, הרבייה שלהם באמצעות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של שיקולים.
عدد سكان بروكيل 4500 نسمة. تشابين بو بخفار 4000 ايش؟ بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل. كموت المايم شنو تنت لانه مكروت زي لو مسبكال اناشيم شجارين بو بو نتنيم 16 لتر لكل فلسطيني اخذ بشام لما تنخل نتنيم 180 بكل شبوع كل بيت مكبل شل 1000 لتر شل مايم بزيو ام يجمروا طب يوم اخذ شيشا يمين وخياب لسبول. יש לשני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה והיה 20 סנטימה ביוף בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيا. המים הזה זורם למים באדמות ויש שם איזה מעיין קוראים לו מעיין אלפואר שמשתמשים בו אנשים בכפר דיק. היה פרויקט מהגרמנים שאנחנו נעשה את הטיור שפכים והיה וסם ומתן, היה בלגן בין הרשות ובין הישראלים. קודם כל אומר שזה שטח C, בו הישראלים רצו שתהיה להם את ההשלטה על השטח הזה בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. As a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Qana? Let's say it's more than 250 farmers, they own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says. In 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that they must be uprooting. עקרו לי לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, כמעט ונתן פרי, אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן, היו מתנחלים שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה. וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه صار فيها 11 مستوطنه. عم نويل، نوف كانا، نبي مناحم، كرنيه شمرون بقت موجوده، معليه شمرون، بنات شمرون، المتان، نوفيم، ياكير، حبات ياير. هذول كلهم بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש
יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה. חיות אדם, אנחנו לא חיות אדם. הם לא בני אדם, אין תרבות. אנחנו מנומסים, ביישנים, גומלי חסדים. מישהו עלה באוטובוס והתחיל לצעוק עלינו, לאיים עלינו, שרוצה להרוג אותנו. לא בוטח בהם. בערבים. בטוח, אף אחד לא בטוח מה שקורה במדינה. דואג לילדים שלי. בגלל המצב הביטחוני עכשיו, לא מרגיש בביטחה. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. פעם אחת אני נכנסתי ואני והאישה שלי, והאישה שלי דתיה. ראו את האישה שלי, ישר חיפושים, לא יודע מה. אני לא אקח את הילדים שלי היום וילך איתם לטייל, על שאני פוחדת שחז וחלילה, לא יקום. אחד מטורף כמו שיש, ויפגע לי בילדים. גם ראינו מה שקרה בכפר קנה. בזמן האחרון זו תחושה מפחידה, לראות בן אדם חף מפשע, אחרי שהוא מסתובב, הוא נותן לו בגב שלו, ויורים בו והורגים אותו. אתה רואה פה משטרה בחוב, תוציא את הראש שלך. תוכל כתמות שעה, תעשה בדיקה. שוטר בשבילי זה לא ממלא תפקיד, הוא כל הזמן נגדי. כל הטענה שלהם ישר באה, כאילו ערבי זה טרור, צריך להרוג אותו. אנחנו חיים במציאות של טרור. במצב הזה אני לא מרגיש נוח ולא מרגיש ביטחון. תחבורה ציבורית אני לא נוסע. ראיתי איזה בחורה גם כן באוטובוס גם כן התעללו בה והתחילו לקלל אותה בגלל שהיא ערבייה מוסלמית מהליבוש שלה. מה ההרגשה הזאתי? קשה מאוד. לא כל הערבים רעים ולא כל היהודים טובים. עכשיו תופעה כזאת שהרבה ערבים פה קונים דירות, מזכירים דירות בתוך השכונות היהודיות, ואין ביטחון כמו שהיה פעם. איפה הדמוקרטיה שמדברים על מדינה דמוקרטית? מה זה יהיה כאילו מדינה רק של יהודים? זה שכנים שלנו שחיינו אותם ביחד, שגדלנו אותם ביחד, פתאום צעירים שמים שלטים מוות לערבים. שלא היו פה. אני לא רוצה להרגיש במצב אי נעימות. גם אם אני מרגיש מאוים, אני מדבר ערבית. מקום עבודה, ברחוב, במכונית. למרות שבהמון מקומות זה כן די מאיים. אני בדרך כלל לא מדבר ערבית במגרשים, כי זה הוראה מקום העבודה שלי. אם באמת אני כבר לא מצפה כלום. החברה הישראלית הולכת לכיוון הימין. אפילו גם לשני צדדים זה לא טוב. לא קשור מי הם, ערבים או יהודים. בשבילי בן אדם או בן אדם, זה לא משנה. שישימו את הגזענות בצד. שיתנו לנו לחיות בשקט. שיהיה מקום בשבילי, משהו שאני ארגיש בו בשייכות. התכנסנו כאן היום כדי לחשוב מה ואיך אפשר לעשות כדי להבטיח מרחבים ציבוריים משותפים בטוחים לכולנו, יהודים וערבים בישראל. מה התפקיד של הרשויות, של משרדי הממשלה, מה התפקיד של התקשורת, של החברה האזרחית, הרשויות המקומיות, וגם כדי ללמוד ממה שקורה במקומות אחרים בעולם. יש לנו כנס היום, איך מהכנס אנחנו יוצרים מרחבי עשייה משותפים. מרחבים שבהם יהודים וערבים עושים משהו למען הקהילה. עושים ומשיגים. שמים יעדים שרוצים להשיג בתחום התיירות, בתחום החינוך, בתחום, בכל התחומים. العنصرية والعنف وما شابه وخاصة اللي مر فيه مجتمعنا كله والمجتمع الإسرائيلي كله في من الصيف وحتى اليوم وعلى مستويات مختلفة زي ما حكيت على مستوى الجمهور على مستوى المجتمع وعلى مستوى الحكومة طبعا واللي للأسف هي بكثير من الحالات بتغذي هذا الواقع اللي احنا بنتحدث عنه. זה הגנה עלינו, זה הדמוקרטיה של כולנו. אין דמוקרטיה לי יותר ולהוא פחות. אין דבר כזה, מחר אני אהיה פחות. אין דבר כזה. ולכן צריך לפנות להנהגה הפוליטית של מדינת ישראל. דוגמה נהדרת זה נשיא המדינה, שעושה את זה. ואי אפשר להשאיר את הקול שלו, קול יחיד בזירה הזאת. אסור לעשות את זה, אסור שהוא יישאר שם לבד. הארץ הזו והאדמה הזו לאורך כל ההיסטוריה לא היה בה עם אחד. תמיד היו עמים, דתות, ועובדה שכל הדתות יצאו מכאן.
אתם כולם שמעתם את ההתבטאות של רמי לוי שביקשו ממנו, אנחנו לא נקנה מאצלך כל הזמן שאתה מעסיק ערבים, ואמר להם, אז אני אמשיך להעסיק ערבים. ואני אומר לכם, זה הדוגמה הכי טובה. Working with employers to establish harmonious environments was a key objective of the Fair Employment Commission established after the 1990 legislation. The code of practice which we designed required employers to promote a good and harmonious working environment. And that was defined as an atmosphere where no worker feels under threat or intimidated because of his or her religious belief or political opinion. לא תמיד צריך לנצל כל זכות בכל מקום, וזה לא משנה מאיזה כיוון זה בא והיכן זה נעשה. להתעלות על הראייה הצרה ולהסתכל על היום האחרי. אנחנו נמשיך לחיות ביחד, אנחנו נמשיך לעבוד ביחד, ואנחנו צריכים לסגל לעצמנו חשיבה יותר סובלנית ומסוגלת להכיל. האם למשל, כשוועדת המעקב של ערביי ישראל קוראת להשביל את המסחר בעקבות האירועים בעזה, האם יש בכך משום הזדהות עם חמאס או הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה? ואם יש הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה, זה תפקיד של התקשורת להסביר שערבים בישראל מזוהים או מזדהים מאוד עם קוביהם, עם אחיהם. איפה התקשורת בעניינים האלה? איפה באמת התקשורת בלהוציא את הכאב האמיתי שלנו כאוכלוסייה ערבית? אתם לא מוציאים את הכאב, אתם מחפשים את הכאב שמתאים בדיוק לתסריט הבנוי במרחב הציבורי הכללי. רק נראי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים ואין בהם שום גזענות שאומרים לא ביישוב שלנו.